היי לכולם, קוראים לי חן ברקוביץ' ובחרתי בערך שוויון הזדמנויות. אני באמת חושבת ומאמינה שלילדים ולבני הנוער חשוב שתהיה תמיכה, עזרה, לצמוח ולגדול, ולא לכולם יש את התמיכה והעזרה שהם זקוקים לה. כולנו שווים. ואם כולנו שווים, לכולנו מגיע את אותה הזדמנות. אז אם אתם גם חושבים כמוני, אז תצביעו לי. ביי, תודה.